셋. 남아서. 몰라. 말했어. 이어 이만했어. 어이. 너. 나네. 마카가. סכין? לירון, שימי לי מהמוס. סליחה, כן, עוד מעט. אני... שימי לי. בואי, אל. תהי נדיבה. חבר'ה, אני אשים לכם. בבקשה. על מה? ים. ים. היא מסיימת מה... מגבית. מי רוצה מוס? אני. שליה? ליה, דיכן. שקית, מיכאל. מי רוצה מוס? תודה, מתק. מיכאל? ממוס? מי רוצה מוס? הכל בסדר? פעם הייתי איתם לדירה. הנה, אני קורא לו עכשיו לפניות. שלובי, אסטרי, איך הוא שואל אותך? למה לא?